looking at. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. אח שלי היקר, מה אני אגיד לך? המון המון ברכות קטנות וגדולות לשנים שכבר היו ולאלה שבאות. שיהיה לך הרבה אושר ואושר, יושר וכושר. שכל מה שתיקח לעצמך לעשות יצא הכי טוב שרק יכול להיות. איחולי הצלחה בכל התחומים, והכי חשוב, תמשיך לעשות כיף חיים. אוהבים. אסף, אח שלי היקר, המון המון מזל טוב, אושר, אושר, בריאות והצלחה. אוהב אותך אח יקר, תצליח. אסף, מזל טוב אחי, אוהב אותך. רק תצליח, נשמה שלי, שתהיה בריא ושמור על קשר, מניאק. יקר, המון המון מזל טוב, עד 120. אושר, מכולות של אושר, ים של בריאות. שאל כמו שאתה אחי, אהוב מספיק. אח שלי, הרבה מזל טוב, עד 120, באושר, בריאות, אהבה, תישאר יפה, תישאר חתיך, אוהב אותך יא גבר. שפורו, המון מזל טוב אחינו, עד 120. שותף לבקבוק, תישאר כמו שאתה אחי, חבר טוב, איש יקר. אוהבים אותך אחי. אסף יא קסם, המון המון מזל טוב, עד 120, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. תמשיך לעלות ולהצליח, אוהבת אותך. לאסף, מזל טוב. לאספי החמוד שלנו, הבן החורג שלנו, המון המון מזל טוב, אוהבים אותך, מאחלים לך המון הצלחה, ושתמשיך לעשות ולהקשיב ולאהוב. ולהיות אוהד הפועל תל אביב. ולהיות אוהד, כן, אין על הפועל. רק הפועל. אסי, אני מאחל לך שיהיה לך עומדת שמח, אושר, בריאות, הצלחה, המשך זוגיות טובה עם גברת רותם. וכל דרך שתלך בה בחיים תצליח, שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה אחי. אני אוהב אותך מאוד, אתה איש יקר ללבי, והמשך ככה. אוהבים אותך. ולפיכך לאסף אני אוהבת בעליו. טוב, ושיהיה ביונים ונזיתות. עכשיו? עכשיו. מזל טוב לאסף היקר, בן הזקונות. שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבך לטובה, וכל אשר תעשה תצליח. אנחנו מאמינים בך, אתה יכול להגיע לאן שאתה רק רוצה, שתהיה לך מטרה בחיים, מטרה טובה, ובעזרת השם אתה תגיע לכל המטרות ותצליח לעמוד בה. אתה ילד חכם, אהוב, תמשיך ככה, והכל יהיה בסדר, תמשיך כמו שאתה. אוהבים אותך, אמא ואבא. פרח קטן של אמא, מתים עליך, אוהבים אותך, חיבוקים ונשיקות,
תצליח ותמיד תהיה בריא ושמח. זהו. ביי ביי. ביי. מזל טוב יא מלך. אני יודע שאתה אוהב את השערות שלי בחזה וזה, ואת הגוף הלבן שלי. בכוונה עשיתי לך סרטון בלי חולצה. לא הייתי צריך להגיד את זה? טוב, לא משנה, עזוב, זה נראה לי סרטון שרק אתה תראה. מזל טוב יא אח, אוהב אותך. תעשה חיים, ים של אהבה. מת עליך. הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדוד אסף. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לדוד אסף. טוב, ואורונה, מאחל לך את כל האהבה שבעולם, אנחנו חולים עליך דוד שלנו, מתים עליך, אין עליך בעולם כולו, נכון? הגדלתי חבר טוב של דוד אסף? דוד שלנו נשיקה, אנחנו מתים עליך. אסף, אח שלי היקר, אוהב אותך, המון מזל טוב, מאחל לך חיים מאושרים, בהצלחה בזוגיות עם רותם, אוהב אותך אח שלי היקר. הנשמה נמצאת בנשיקות שאני נותן רק לך, אין אחרת. אני אוהב אותך. אסף הגבר, יש לך הרבה מזל טוב לכבוד יום הולדת, הרבה אושר, הצלחה, בריאות כמובן. תעשה חיים, תהנה ממה שיש, וזו אוהבים אותך, נשיקות. לי אהבה בוערת, אין לי אף אחת אחרת, אש בתוכי. אסף, המון מזל טוב ליום הולדת, אוהב אותך, מאחל לך שיהיה לך שנה נהדרת, עם הרבה בריאות, תמשיך לאהוב אותנו, לעודד אותנו, אוהב אותך, מזל טוב. תמיד אני אהיה לך, תמיד אני אתן לך את כל הלב, אני מבטיח. הנשמה נמצאת. אסף, המון מזל טוב ליום הולדת, הרבה בריאות, אושר, הצלחה בחיים, בכל מה שתרצה לעשות, מאחל את כל הטוב שבעולם, המון מזל טוב. אני אוהב אותך עד השמיים, ומאוהב לך בעיניים. אסף היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל היום הולדת, שיהיה הרבה בריאות, אושר והצלחה בחיים. מזל טוב. לאסף היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב ביום הולדתך, שתמיד תהיה מאושר ותחייך, תצליח בכל דבר שתעשה, ותמשיך לתמוך בנו, אוהבים אותך, מזל טוב. אני רוצה להשאיר לך כאן אל מול ירח, אני רוצה איתך לכתוב כוכב זורח. הנשמה נמצאת בנשיקות שאני נותן רק לך,